החיים והמוות ביד הלשון. השבוע עברתי הדרכה במגרש מכוניות, אחד הגדולים בארץ, מוכרים 80-100 רכבים בחודש, זה מספר לא קטן. אומרים לי, ילד, מה להגיד כשמגיע אלינו מישהו ואין לנו את הרכב שהוא מבקש? אחרי הכל אני מחזיק פה מעל 100 רכבים ולא הכל יש. ואז תמיד אנחנו אומרים לו, אפשר להראות לך דברים אחרים? אז הוא אומר, לא, אני רוצה את הרכב הזה. הוא אומר, אבל את זה אין לנו. עכשיו תבינו מה זה מילים מקדמות ומילים חוסמות. להגיד אין לנו, אז תודה רבה ואני הולך. אבל שאלה אחרת, תפתח את הלקוח לאפשרויות אחרות. וסך הכל שיניתי להם את המשפט. אני אמרתי להם, תשאלו את המשפט הבא, תגיד, אתה נעול על הרכב הזה או שאני יכול להמליץ לך? נעול זה מקום שאף אחד לא רוצה להיות בו, כי זה מראה שאתה מקובע מחשבתית, ואף אחד לא רוצה להתאפס ככזה מקובע מחשבתית, בטח לא אם הוא מגיע עם עוד בן אדם, זה מציג אותו באור לא טוב. דבר שני, אני רק רוצה להמליץ לך, יכול להיות שאני מליץ לך על רכבים אחרים, וגם לא אמרתי לו שאין לי. אין זה מילה חוסמת. אז מה עשיתי? א', לא אמרתי לו אין לי. דבר שני, אמרתי לו, אתה נעול על הרכב הזה? או שאני יכול להמליץ לך, שזה פותח אותו לזה שאולי אני אוכל להמליץ לו ולהראות לו דברים יותר טובים. סביר להניח שעל זה הוא יגיד, אתה יודע מה? תמליץ לי, מה אתה אומר על הרכב? ומפה אני אוכל לכוון אותו לרכב שאני רוצה למכור לו. בכל סיטואציה יש לכם אפשרות להרוויח מחירה, להפסיד מחירה, והכל נשלט באמצעות המילים. תחשבו תמיד איך אתם משתמשים במילים מקדמות ותמכרו יותר. אם אהבתם, שתפו את הטיפ, ואל תשכחו להוריד את האפליקציה, ייעוץ עסקי עם שני יהודים, חפשו בחנות האפליקציות. ביי ביי.